נו, מה אתם אומרים? איך זה לדוג בישראל? תשמע, כאלה דגים עוד לא ראינו. אף פעם בחיים שלי. אפילו באגדיר, אין דגים כאלה. טוב. תכף, תכף, יבואו. תראה, תשאל שם את שלמה. תכף, בוא נראה מה קורה עם שלמה. איזה שלמה, מצב יותר גרוע. בוא נראה מה קורה עם שלמה שם, שוחט את הים. הנה שלמה. התעורר בבוקר מוקדם. נכנס לפעולה של דייג, תכף יוציא לנו דגים כמו שצריך, כמו שהוא למד. ראית את הדגים הגדולים שאור הוציא, הלכת לדוג? איזה ילדים? מלא דגים, מלא. תראה, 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 הם קופצים, תראה, הם קופצים שם, שלמה, תראה, תראה, הם קופצים. מה קורה שם? מה קורה שם? מה יש שם? מה? מה קורה? מה קורה? משהו גדול, גדול. בוא, תעזור, תעזור. בוא, תגיד, תעזור לו. למה? תעזור לו, תעזור לו שם. לך צובב, לך צובב, הוא תכף צובב את הרולר. מהר, מהר, הדג בורח, מהר! דוד, בואי, נפתח את הרבה סובב! בואו, סובב, סובב! זה לא קטע! יאללה! כל הכבוד, כל הכבוד! תפס דג גדול, תראו, תראו. אבי, אופי שלך. אבל אל תראה את זה לאבא שלי בבקשה. רגע, רגע, תביא, תביא, נכניס את זה ש... כן? שירו כולם, שירו כולם איזה דגים הבאת בישראל. אני הלכתי לדוג עם גל. לא, לא, זה יכול להיות דג גדול, הנה הוא גדול, גדול, גדול. אתה מחפש משהו? דגים אני לא מוצא. אנחנו מסתכלים דברים אחרים. הנה, יש פה משהו. רגע, נעשה זום אין. בוא, סגי. מי תפס את זה, סגי? דיר. אתם תפסתם חלק ואני תפסתי שלוש ושתיים ואריק תפסת. כמה דגים אתה תפסת? שתיים ואריק שתיים ואופק נתן לי את כולם. יפה, אתה רוצה להראות לי את הדגים? תוציא לי אחד מהדלי, תראה לי אותו, איך אתה מחזיק. איזה דג זה? לא יודע. איזה סוג של דג? תגיד, זה טלוויזיה. אני לא מכיר, לא יודע מה הסוגים האלה. אה? לא יודע מה הסוגים האלה.
מה אתה עושה? אתה מגיע הביתה, אתה אוכל אותם? אבא עושה לך איזה צ'יפסים? לא, שומר אותם. מה שומר אותם? מה, איפה באלבום? זה, רגע, אני אגיד לך איזה סוג דג זה. נראה רגע, זה טונה. כן. זה טונה על בקור, טונה כחולה. זה דג מאוד מאוד טעים, זה במסעדות. בקבוקים האלה של הטעימות, יעני אתה עושה רגע, בוא תראה לי דגים שאריק תפס, ששרלי יוכל לראות. זה דג הבקור. אני שם את היד, זה נראה קטן, זה לא טוב. כולה שוקלת 150 קילו. זה רק מה שאתה רואה, זה הקסקס של הדג. זה הקסקס. זה טונה כחולה. אריק תפס, טונה כחולה. או, זה נדיר הדג הזה. יפה. מחכה שלו. מחכה? הוא לא רצה לעבור לדוג, אמרנו לו תבוא, תעזור לי. כן. אריק בחוף דייג בישראל, דייג אקסטרים. נו, איך היה?
זה מה שנקרא, זה מה קוראים אותו. דייג אקסטרים אין ישראל. לא נשאר כוח בידיים. זה דייג טונות חולות זה. תשמע, בקטע של הקריש, זה היה חזק, שאיך הוא עבר אותנו ככה, טוב שלא נתפס לי בחכה. אם היה נתפס בחכה, הקריש היה קורא לי תחות בטוח. טוב. זה טוב שנשארנו בטונות. פעם הבאה נבוא עם חוטי פלדה. חוטי פלדה? זה לא מחזיק חוטי פלדה את הטונות האלה. זה משהו יותר חזק. אני חושב ניקח את הטיים מזה של שלמה בעבודה. שלום. יש להם פקקים עכשיו ביציאה. שלמה, תראה את דיווחי התנועה שם באיילון. התקלתי. חופשי באיילון? בטח הילדים ירדמו עכשיו, עשייה ארוכה. בדייג הבא. כן. מתיק.